קוד הקריאה היא דרך, היא שיטה שהיא מביאה, מאוד מורידה למציאות, לשפע במציאות. ורציתי שתספר לנו את ההשגת מטרות של קוד הקריאה. מה שאת שואלת, מה שאת אומרת, אם אני מבין אותך נכון, מה שאת שואלת אותי זה איך אני שם לי מטרה ואני מוציא אותה לעשייה פיזית? את לא יכולה להיות מטרתית, את לא יכולה לשים שום מטרה, כלום. אם יושב לך, מטרה זה רצון. בואי נתחיל לך, בסדר? כדי שיהיה לנו הרבה יותר טוב. מטרה זה רצון, יושב לך איזה רצון, נגיד עכשיו לזוגיות. סתם אני אתן דוגמה, בסדר? אסור לשים את הרצון הזה, להביא אותו לידי פעולה, אם הוא לא נקי ממחשבות חסר. מחשבות חסר שווה הזדקקות שלך לבן הזוג שלך. איזושהי סוג של הזדקקות. הרצון שלך צריך להיות פרפקט, נטו בזוגיות. ומה זה אומר לך, מה זה אומר מבחינת הזוגיות? אם המטרה שלי היא עבודה, פרנסה, אני צריך לראות מה זה אומר הרצון הזה של פרנסה. למה אני רוצה פרנסה? ומשם גם אני צריך להוריד את כל ההזדקקות שלי לפרנסה כדי שתהיה לי פרנסה. זה נשמע קצת לא נורמלי, כי מי לא זקוק? אני זקוק לכסף. אנשים אומרים, אני זקוק לכסף, אבל הם שוכחים שהם רוצים כסף. אם אני אלך רגע לבדוק את הרצון שלי לזוגיות, את הרצון שלי לכסף, אני אמצא שמה, מה אני אמצא שמה? אני רוצה אהבה. אני רוצה ליהנות. אני רוצה שיהיה לי סבבה, אני רוצה שיהיה לי טוב. הזוגיות תעשה לי טוב, יהיה לי מישהו לאהוב, והוא יאהב אותי, ונתפתח ביחד, ונעשה חיים ביחד, ונוליד ילדים ביחד, ויהיה לנו כיף. זה לא בא ממקום של אני זקוקה עכשיו למישהו שילטף אותי, יחבק אותי, ידאג לי, יהיה רק שלי ורק שלי, זה לא רכוש. אם אני הולך למטרה של כסף, למה אני רוצה כסף? אני רוצה גם בגדים חדשים, אני רוצה טבעות, בא לי בית חדש, בא לי רכב חדש. למה הרצון שלך לזה? למה אתה רוצה את זה? האדם אפילו לא יכול לדעת למה אני רוצה כל כך הרבה אושר, למה אני רוצה כל כך הרבה חומר. בשני המצבים הרצון הוא מגיע מתוך להוכיח את הפוטנציאל. הפוטנציאל שלנו הוא מאוד מאוד חזק, הוא עצום. זאת אומרת, אני יכול לבקש כל דבר, זה הרצון, ושזה יקרה לי במציאות הפיזית. אבל אסור לי לשים על הרצון הזה לכלוך. אז בואי נחזור למטרות. נגיד את באה אליי, נאמר שאת באה אליי, אני משפר את השפה העברית שלי לשפה תקנית. נגיד, נאמר, מה לעשות? צריך לראות אותו בווידאו. להישמע טוב, אתה צריך להאדיר את עצמך, להיות בני אדם שופטים איך אתה מדבר, איך אתה מתלבש, איך אתה מתנהג. הם פחות רואים את העומק של המילים לצערי. זאת אומרת, גם כשמקשיבים לי, מה המטרה שלך להקשיב לי? באיזו מטרה אתה מקשיב לי? לשמוע את החוכמה או עכשיו לשפוט ולבקר אותי על השפה שלי? על איך אני מדבר, איך אני זז, אם אני מעשן או לא מעשן ולא מעשן. מה שאני, נחזור למה שאמרתי. היכולת שלי הוא לקחת את המטרה שלך ולנקות אותה, לטהר אותה באמת כיהלום, ואני גורם לך, אם תרצי או לא, להוציא אותה לפועל. כי היכולת משיכה שלך למטרה היא הרבה יותר גדולה ואפשרית מאח לאדם שגם יכול שהוא יגיע למטרה הזאת, אבל הוא יגיע למטרה הזאת מתוך הוא יאבד את עצמו. לך אני נותן, כשאני עובד עם בן אדם על מטרה, אני נותן לו ליהנות מהדרך למטרה. אתה חייב ליהנות מהדרך לשם. כאן נכנס, אנשים לא יודעים שנכנס, יש בגוף שלנו, חלק מהגוף שלנו זה מחשבה. המחשבה נמצאת פה, במוח, זה בפיזית. רוח, נכון, הרוח זה שם. מרגע שנכנס לך משהו מהרוח לפה, משהו שאתה רוצה, זה קיים כבר פה.
הוא יהיה חייב לצאת לפועל. אם הוא לא יצא לפועל אתה תסבול. כי מתקיים לך משהו שאתה נורא רוצה, אתה צריך לנקות כל כך הרבה דברים עד כדי להגיע לרצון הזה. מה שאני עושה בפשטות, אני מנקה לך בפגישה, קצרה מאוד אפילו. אני מנקה לך את הפחדים מהרצון שלך. הרצון שלי לזוגיות, אני חוקר אותו. רובד אחרי רובד, רובד אחרי רובד, רובד אחרי רובד, כדי שתגלי את הרצון האמיתי שלך. איך את רוצה שזה יתקיים במציאות הפיזית שלך? יש לי עוד שאלה. איפה כאן נכנסת האמונה של מי שבא אליך? בעצם אתה מתאר מצב שאתה יחד איתו חוקר וחוקר ומנקה ומנקה, ומגיע לגרעין של הרצון. עכשיו, יש את הצד של הבן אדם שאתה עובד איתו, שאיפה האמונה שלו כאן? אם לא הייתה לו אמונה, לא הייתי מקדיש לו אפילו שנייה מזמני. אני קולט אנשים שמגיעים ורוצים לעבוד על מטרות, ובעצם באים ולוקחים ממני כלים ומשתמשים בהם לרוע. זאת אומרת, כשהאדם נכנס מולי, יש לי יכולת, תדר, להרגיש שהאדם עכשיו שמולי הוא אמיתי לגמרי עם עצמו. שהוא לא הולך לפגוע עם הכלים שאני נותן לבני אדם אחרים. בשביל זה הוא חייב להיות נאמן לעצמו. אז יש לי את השיטות שלי, שאני חוקר קודם כל עם הבן אדם למה הוא רוצה. כי היה לי לא מעט מקרים שמישהו בא אליי ואמר לי, אני רוצה את הבחורה הזאת והזאת. וכששאלתי למה אתה רוצה, יצא שם שהוא סתם רוצה לכבוש, לדפוק ולזרוק. לא משתף פעולה עם דברים כאלה. או מישהו שאמר לי, אני רוצה את הבן אדם הזה שיעבוד אצלי. מה? למה אתה רוצה שיעבוד אצלך? ואז גיליתי שהוא רוצה שיעבוד אצלו ולנצל אותו, הוא לא ייתן לו את חצי מהכסף שהוא, אבל הוא העסק שלך. זאת אומרת, כל מקום שאני רואה בו מרמה, מבחינתי הוא חוסר אמונה. זה בן אדם שבא ומרמה, אני מאוד נזהר, אני גם אומר לאנשים שעובדים על פי קוד הקיום, קוד הקיום, הכלים של קוד, אתם לא יכולים לתת אותם לכל אחד. הרוע דופק על הדלת שלכם ורוצה את הכלים האלה, כי זה כלים אנרגטיים. עכשיו, אם בתהליך בן אדם פתאום מאבד קצת אמונה, מנסה וזה לא קורה, הרי אתה עושה את החלק שלך איתו, הוא חי את החיים שלו, זאת אומרת, הוא עכשיו לוקח את הכלים ומתחיל לממש אותם במציאות. אם בתהליך שלו הוא פתאום מאבד קצת אמונה, לא הולך לו, מה קורה אז? מה קורה? נמשיך לבוא. התפתחות זה לא אינסטנט. אני הסברתי באחד הפוסטים שלי, זה כל כך פשוט. עכשיו אני בא, יושב מולך, ואני מספר לך איזשהו משהו שקורה איתי. את, כדי לדעת מה קורה איתי, כדי שיהיה בינינו חיבור, לוקחת את הסיפור שלי ומדמיינת תמונות בראש. באותו רגע את מזדהה איתי. זאת אומרת, את לקחת עכשיו את הסיפור שלי והלבשת אותו עלייך. עכשיו, את בנויה מלא סיפורים כאלה שהזדהית איתם. כאילו את עברת את זה. נגיד עכשיו אני אגיד לך, אתה יודעת, תגיד לי מלחמה, נפצעתי, מיד ירוצו לך תמונות איך זה נראה במציאות. מאותו הרגע שתלתי לך את הסיפור שלי בתוך המוח שלך. ולא בכוונה, ככה כולם עושים לכולם. להוריד את כל מה שהזדהית איתו כל החיים. אם את תדעי מה הנזק שהיום קיים עלייך, את תרצי לבוא לשבת איתי כל יום, לא פעם בשבוע. כל יום את תרצי לבוא ולשבת ולנקות עוד סיפור שהזדהית איתו, ועוד סתם סיפור של אהבה יש בה כאב. אין לך מושג אם באהבה יש כאב. את חיה שבאהבה יש כאב. את לא שואלת את עצמך בכלל, יש באהבה כאב? כי כבר כל כך הרבה סיפורים שמעת והזדהית איתם, שאת תזמיני אהבה כזאת. אוקיי? מישהו עבר תאונת דרכים. הסיפור שלו יכול לעלות בך טראומה שאת תפחדי כבר לנהוג. אז הדבר הראשון, התפתחות היא כל הזמן, היא 24/7. למה? למה? כדי להגיע לרצון האמיתי שלך. למה אתה חי? אני שאלתי עכשיו בסדנה מישהי, הסתכלתי לה בעיניים ואמרתי לה, מה את רוצה? למה את חיה? אני מגלה לאדם למה הוא חי, מה הוא רוצה. אני יודע שאתה לא רוצה למות, אתה לא רוצה להפסיד, אתה לא רוצה להתאבד, אתה לא רוצה לאבד את הילדים שלך, אתה לא רוצה המון דברים, מה אתה רוצה? ואז אני בונה את הרוצה, רוצה. תודה רבה קרן, קרן ברוחיאל. תודה. תודה.